לילה טוב לכם, אנחנו נמצאים ב-TLV על עמדת הדי-ג'יי, ג'ון דיגוויד, שכולם בערך באו לפה בשבילו. הולך להיות שמח, יאללה, בואו נתבליין. למה את פה? ג'ון דיגוויד, הגדול מכולם. אחלה די-ג'יי. מאלף, מאלף. אין עליו, אין. תראו את ההפקה, אין. אם את מתכוונת לרקוד כאן סיוון עד אור הבוקר. מה זה אור הבוקר? עד צהריים. האם אתה במצב רוח וכיף לך? ולמה באת? בשביל ג'ון? למה באתי? ג'ון דיגוויד, נקודה סבורה חדשה. וואלה. לא מעניין אותי כלום, ג'ון דיגוויד כאן כאילו. אפילו כוסיות לא חשוב היום, כאילו ג'ון דיגוויד וזהו. באתי ליהנות מהמוזיקה. אם הכוסיות תשתלבו בדרך, מה טוב. למה אתה פה? מאיזו סיבה? את האמת, נפרדנו לפני חודש וחזרנו לפני שבוע ביום כיפור והבטחתי לה שנצא בפעם הבאה שאנחנו יוצאים למסיבה הכי טובה השנה. באת בשביל הדי-ג'יי כמו כולם בערך? מן הסתם באנו בשביל ג'ון דיגוויד, סתם שתדעי משהו קטן, אבל אנחנו מאוד מאוד עזרנו לג'ון דיגוויד בשיפוק של האירוע. עשינו לו תוכן שיפוקי במקושרים. מחר גם יש, הולכת להיות איזו הפתעה מאוד פרייבט. ויהיה שמח. ולא ג'ון דיגוויד, מה אפשר להגיד יותר?